ברשות מוריי ורבותיי, קהל קדוש, אמר הדיאטרה, הרב דיין שחימם את ליבנו בדברים החמים על אבא עליו השלום, וראש העיר שחיזק את הרושם של המפגש שהיה לו עם אבא הצדיק. מה נאמר? הרב תורג'מן, אחי היקר, אהוב ליבי, זכיתי הבוקר לראות את הבן שלו עם ילדי תלמוד התורה של דימונה בכותל, פגשתי אותם. איזה מתיקות. אתה רואה ילדים בכותל מתפללים, אתה אומר, איזה נחת רוח יש לקדוש ברוך הוא לראות את הילדים המתוקים האלה. אז ככה התחלתי את היום עם הבן שלך. תראה נחת מכל הילדים. מוריי ורבותיי, בדרך לפה זכיתם לראות עוד כמה מקומות. וכמו שהזכירו מקודם, גם בשנים עברו זכיתי להיות בכמה מקומות בהרבה סליחות. וכל מי שמסתובב בכל הארץ בהרבה סליחות, שנה אחרי שנה, יכול לראות דבר מופלא. איך כל ההתדבקות בקדוש ברוך הוא והצמאון אל השם, הוא רק הולך ועולה. פשוט הולך ועולה. כל פעם זו יותר כמות, יותר אנשים, יותר מקומות, יותר שמחה, יותר נקי, יותר טהור, יותר אמיתי. אתה מרגיש שעם ישראל במהלך של עלייה. ברוך השם, אנחנו יודעים גם מפרשת השבוע שנקרא, שבת הקרובה ניצבים, את ההבטחה שהקדוש ברוך הוא הבטיח למשה. הבטחות שמתקיימות בדורנו. בין אם זה הבטחה של עלייה, ושב השם את שבותך ושב וקיבצך מכל העמים, אם יהיה נדחך בקצה השמיים. משם יקבצך השם אלוקיך, משם יקחך. ובמאה השנים האחרונות אנחנו פה, התקבצנו. היינו אולי פה 54,000 לפני 100 שנה. אנחנו עכשיו, ברוך השם, כבר 6.5 מיליון, כמעט 50% מעם ישראל. היינו 0.5%. הנה זה מתקיים. הנה הנבואה מתקיימת. הנה התקע בשופר גדול לחירותנו. וסנס לקבץ גלויותנו מתקיים. מתקיים. אבל לא רק זה מתקיים. הארץ נבנית. עוד אבנך ונבנית מתקיים. והיא תבחה. וברך את לחמך ואת ממך. שפע כלכלי. מתקיים. שפע חקלאי מתקיים, ריבוי טבעי שעולה, המדינה היחידה בעולם המפותחת שרק עולה בריבוי טבעי, והיא תבחה והרבחה מאבותיך. השבוע הפרשה נקרא בניין ירושלים. אני עוד זוכר את ירושלים קטנה, נולדתי בה. ברוך השם מתרחבת, פרזות תשב ירושלים מרוב יושב. כל ההבטחות האלה מתקיימות והולכות לאט, אבל מתקיימות בהתמדה. העלייה הגשמית והעלייה הרוחנית, שניהם הולכות ועולות כל הזמן. ברוך השם, הקדוש ברוך הוא, כשהוא מבטיח משהו, הוא עושה. הוא לא חוזר בו. הוא לא משאיר פינה ריקה.
הוא עושה את זה בקצב שלו, אבל הוא עושה, הוא לא מרפא. 100 שנה הוא לא מרפא. וכל הזמן יש עלייה. בכל תחום. כן, גם וירס רחי את שער אויביו. גם בזה. זה נראה לנו טבעי, זה בכלל נס. אבל זה קורה. אנחנו בדור שבו הקדוש ברוך הוא מקיימת את ההבטחה, במיוחד את ההבטחה שהיא הבסיס. קיבוץ גלויות, תקע בשופר גדול לחירותנו. אומר הזוהר, שכאשר אנחנו שומעים תקיעת שופר בראש השנה, תוקעים בשופר פה הקטן של מטה, אותה תקיעה קטנה, אותה פתח קטן כפתחו של מחט שאנחנו עושים, הוא פותח פתח עצום, והוא מעורר את השופר הגדול, שקורא לכל היהודים בעולם, קומו ונעלה ציון. בכל דור היינו קוראים את הזוהר הזה ואומרים, מתי, איך זה יקרה, מתי זה יקרה, ואנחנו בדור זוכים לחיות כאן, בדור שזה קורה. בדור שמתקיים בו, ברגע קטון הזבטיך, וברחמים גדולים הקבצך, אנחנו בדור של רחמים גדולים. ברחמים גדולים הקבצך, קראנו בהפטרה לפני שבועיים, בשצף כסף, הסתרתי פניי רגע ממך, ובחסד עולם ריחמתיך. אנחנו עכשיו בדור של חסד עולם ריחמתיך. איזה טוב. איזה זכות. אבל זה לא נעצר. כל תהליך העלייה שדיברנו עליו, הוא לא נעצר. הוא הולך להמשיך. אלוקים לא עוצר באמצע. אנוכי אשביר ולא הוליד, אמר השם. התחלתי מהלך ואני אעצור אותו באמצע? אני הולך להמשיך, אומר רבי יוסף חיים. תהליך ההמשכה של הקדוש ברוך הוא תלוי בתהליך ההתקדמות שלנו. זה צעד, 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 צעד. אנחנו הולכים צעד, הקדוש ברוך הוא הולך צעד. הוא לא משפיע, שפע גדול, למעלה מיכולתנו שנחנק. הוא נותן לנו השפעה לפי יכולתנו. אנחנו בחודש אלול, עושים את המאמץ שלנו, פותחים את הפתח שלנו, מתאמצים, קמים, באים, יושבים, שומעים, מתעלים, ובעשרת ימי תשובה הקדוש ברוך הוא משפיע את השפע שלו. באותם 10 ימי תשובה הוא מקיים בנו, ומל השם את לבבך ואת לבב זריך. הוא מזה עלינו מים טהורים, כמו שאמר הנביא יחזקאל, אחרי קיבוץ גלויות, הקדוש ברוך הוא מטהר אותנו, נתן לנו לב חדש, רוח חדשה אתן בקרבכם. אנחנו חיים את המציאות הזאת. אנחנו מרגישים מה זה לב חדש. אנחנו שהיינו עם פחדן, הפחדן שבפחדנים. בורח מפני כל עלי נידף. הפכנו להיות עם גיבור. ליבנו לב הארי. לב חדש. רוח חדשה אתן בקרבכם. השם הפך את לב האבן ללב בשר. אנחנו יותר רכים, יותר אוהבים אחד את השני. פעם היינו, מי, מה, מו, זה עדה אחרת, מה לי ולא. פתאום התרקחנו. יותר אוהבים. אנחנו עוברים תהליך, כשמסתכלים על שנה אחת, לא רואים אותו. כמו ילד שגודל, אתה לא רואה אותו שהוא גודל. אתה מסתכל על שנים, אתה רואה איך הוא גודל. אתה רואה איך הקדוש ברוך הוא מקיים בנו את הבטחותיו. את הבטחותיו שאמר ביד כל עבדיו הנביאים. איזה זכות! איזה יופי, אנחנו בדור הזה. אנחנו יודעים ששנה הבאה יהיה יותר. שנה הבאה, כדי שהוא יעלה אותנו עוד קומה. עוד קומה בחומריות, עוד קומה ברוחניות. כמו בגוף של בן אדם, יש גוף ונשמה. גם למדינה יש גוף ונשמה. בשנה הבאה, עוד נעלה, המדינה תהיה יותר חזקה. יותר עשירה, יותר עוצמתית. אויבינו יותר יפלו.
כמו שהם הולכים ונופלים כבר מתחילת מה שנקרא אביב הערבי, כמו שכתוב בפרשה, ונתן השם אלוקיך את כל העלות האלה על אויביך ועל שונאיך אשר עדפוך. הנה זה מתקיים, גם זה מתקיים. כל הפסוקים, אתם תשימו לב בפרשה, כל הפסוקים בפרשה, פסוק אחרי פסוק, בלי יוצא מן הכלל, כולם מתקיימים בנו בדורות האלה. אבל הם מתקיימים לפי יכולת ההכלה שלנו. ואנחנו עכשיו אומרים ריבונו של עולם, אנחנו רוצים לקבל, מכינים את עצמנו לקבל את כל הטוב שאתה רוצה להשפיע לנו. אנחנו יודעים שאתה הקדוש ברוך הוא לא עוצר באמצע. כמו שאמרת, אנוכי אשביר ולא אליד, אני אתחיל תהליך ואני לא אגמור אותו, הבאתי חצי מעם ישראל ולא אביא את החצי השני? למה? ממי אני מפחד? מי יעצור אותי? מי יעצור את הקדוש ברוך הוא? אני פעם שאלתי קבוצה של שייכים ערבים שבאו אליי לצפת, אמרתי להם, מה אתם חושבים? אתם אנשים מאמינים, הקדוש ברוך הוא יביא לפה חצי מעם ישראל, הוא לא יביא את החצי השני, למה לא יביא? ממי יפחד? מאבו מאזן? מאובמה? אז היה אובמה? מי יפחד? מהאיחוד האירופי? מהאום? אלוקים יפחד מהם? אלוקים יבטיח! הוא מקיים! מי יעצור אותו? הוא מקיים את זה באהבה. הוא מביא גואל לבני בניהם למען שמו באהבה. תרשי לומר לכם איזה משהו קטן לקראת הסליחות שאנחנו נקרא מיד. יש דבר שבסליחות נאמר אותו 49 פעמים, אני פעם ספרתי. 49 פעמים בסליחות תמצאו את המילים שמך נקרא עלינו. שמך נקרא בקרבנו. עשה למען שמך. מה פירוש? כתוב ששם השם נקרא על עם ישראל, על עיריך, על ירושלים ועל עמך. כי שם השם נקרא עליך. וראו כל המארץ את שם השם נקרא עליך ויראו ממנו. שם השם נקרא עלינו. וגם נקרא על ירושלים. אם עם ישראל נופל, זה חילול השם. אם עם ישראל מצליח, זה קידוש השם. אם ירושלים חרבה, זה חילול השם. ירושלים בנויה, זה קידוש השם. ארץ ישראל בנויה, זה קידוש השם. עם ישראל מצליח, זה קידוש השם. אנחנו אומרים, ריבונו של עולם, תעשה למען שמך. כי כל הצלחה של עם ישראל, זה קידוש השם. כשנשיא ארצות הברית, הארי טרומן, היה צריך לקבל החלטה, אם הוא תומך בהקמת מדינת ישראל. אז הוא ישב עם יועציו, ואמרו לו, אין להם סיכוי, הם לא יודעים להילחם. 1900 שנה לא נלחמו, עם פחדן. מולם עומדים 10 מדינות ערב. חבל לך להסתבך עם כל הערבים. אל תכיר בהם, אל תצביע באום באדם. אבל הוא החליט להצביע כן. שאלו אותו למה. אז הוא אומר, אני מילדותי, אמא שלי חינכה אותי. קראה לי כל לילה 5 פרקים בתנ"ך, וקראתי שהקדוש ברוך הוא מבטיח להחזיר את עם ישראל לארץ ישראל, וחלמתי כילד להיות כמו כורש, זה שאומר לעם ישראל, תעלו ממכם בכל עמו השם אלוקיו עמו ויעל. וזכיתי להיות נשיא ארצות הברית. אני הרגשתי איך הקדוש ברוך הוא מוביל אותי לפה בשביל זה.
הקדוש ברוך הוא רוצה ממני את זה, אני אגיד לו לא. אבל לא רק הוא, לפני 100 שנה, כשהייתה הצהרת בלפור, ממש 100 שנה, נפגש ויצמן של לימים נהיה נשיא, עם הנרי החמישי, מלך אנגליה, הוא אומר לו, אנחנו שמחים על הזכות ההיסטורית שיש לנו, לקיים את דבר השם, את הברית שהוא קראת עם אברהם אבינו. הגויים יודעים, התנ"ך תורגם למעלה מ-2,000 שפות, הודפס יותר מ-3 מיליארד עותקים, הם יודעים מה השם הבטיח. וכשזה לא קורה, הם אומרים, להשם אין כוח. מבלתי יכולת, היה אליהם, חילול השם. כן, גלות זה חילול השם. וכשעם ישראל מצליח, הם אומרים, הנה השם אמר, הוא אמר, ויהי. הוא ציווה, ויעמוד. ההצלחה שלנו זה קידוש השם. זאת התפילה בסליחות. עשה למען שמך, שמך נקרא עלינו, שמך נקרא בקרבנו. ועוד מילה אחת קצרה לפני הסליחות. איזה שם נקרא עלינו? אנחנו אומרים בתפילה, אבינו שבשמיים, חי וקיים. עשה למען שמך הגדול, הגיבור והנורא שנקרא עלינו. הקדוש ברוך הוא נקרא האל הגדול, הגיבור והנורא. וכשהקדוש ברוך הוא לוקח את אברהם אבינו, אומר לו, אני מקים לך את עם ישראל. מה הוא אומר לו? ואשך לגוי גדול. למה? כי שם השם הגדול נקרא עלינו. אז אם הוא גדול, אתם צריכים להיות עם גדול. עם נשמה גדולה, עם מעשים גדולים, עם אמונה גדולה, עם עשייה גדולה. שמך הגדול נקרא עלינו, וגם שמך הגיבור. אם עם ישראל הוא עם גיבור, ורדפו מכם 50 ויירס לך את שער רבב, אז שם השם הגיבור נקרא עלינו. וכל ניצחון שלנו זה קידוש שם שמיים הגיבור. כן, גם השם הנורא. מוראכם וחיתכם ייתן השם על פני כל הארץ אשר תדרכו בה. זה מה שנקרא מאזן אימה, הרתעה. ואם חסר משהו על זה, חסר משהו בגבורה או בגדולה, או אולי בהרתעה שלנו, אז חסר משהו בקידוש השם הגדול, הגיבור והנורא. אנחנו מתפללים היום, עשה למען שמך הגדול, הגיבור והנורא שנקרא עלינו. ואני רוצה לברך אתכם, שתהיו יותר גדולים. שתהיו יותר גדולים. שתהיו עם נשמה גדולה. עם לב גדול. עם מעשים גדולים. עם הצלחה גדולה. חוכמה גדולה. מידות גדולות. שתהיו גיבורים. שעם ישראל יהיה גיבור. שצהל יהיה גיבור, שהמשלה תהיה גיבורה, שגם אנחנו נתגבר קרי בבוקר, נתגבר על המיותרות, נתגבר על היצר הרע, ננצח את אויבנו, את יצרנו הרע. כן, וגם נהיה ראויים להיקרא בניו של יעקב שאומר, מה נורא המקום הזה? איזה מקום נורא, כי השם נראה עלינו. השם הגדול, הגיבור והנורא, במובן של נראה, הר המוריה, ששם השם נקרא עלינו. יהי רצון ששם השם יקרא עלינו, יקרא על כל אחד ואחד מאיתנו. אור השם יהיה עליכם, שכינה תשרה בביתכם, תשרה על פניכם. יהי רצון שהדברים האלה יהיו בפועל ממש.
ואסיים במילה ואומר, אני זכיתי להיות בבית של הרב, הרב אליהו אבא, שאצלו ראינו שברכות זה גם מעשה. שברכות נשמעות. שברכות נשמעות. והוא אמר לנו, לא רק הברכות שלי, של כל אחד ואחד מישראל. כי מי גוי גדול אשר לו אלוקים קרובים אליו. כי השם אלוקינו בכל קוראינו אליו. זה אחת מהגדולות של העם. שהוא מתפלל והשם שומע. אנחנו נתפלל עכשיו. ויהי רצון שהקדוש ברוך הוא ישמע תפילתנו ברצון. אמן ואמן.